שבת שלום, ברוך הבא, התגעגענו ולא ידענו מה קרה, כבר 92 שנה לא שומעים אותך. שנזכה כמו שהרב יזכה. ברוך הבא, ספר שמות בשעה טובה ובסימנה טובה. אמן ואמן. אנחנו נתחיל אותו השבת, תודה. ואלה שמות בני ישראל, כאמור, ימי השובבים. הרב, ימי השובבים בעיצומם, אולי נתחיל בשאלה. כן, בהנגות. יש מאזינים על הקו או שאתה רוצה שאני כבר... יהיה המאזין? אני רוצה שהרב יתחיל, ואנחנו באמת נברך גם את הרב. אלה על... שמות, הרבה טועים ואומרים אלה שמות בקריאה, וזה לא נכון, כי זה שין עם שווה נע, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. אנחנו כאן קוראים על ירידת ישראל למצרים, על השעבוד, על משה ואהרון שהקדוש ברוך הוא שולח אותם אל פרעה, וכל התהליך הנורא הזה שעם ישראל עובר שם לבנות ערי מסכנות, ערים שהם בונים אותם ונהרסות לשלושה חודשים בלבד. וזה היה עבודה, אחת מהסיבות של עבודת הפרעה, כלומר שכל מה שהם היו בונים היה נחרב, כי היו בונים את זה באזור שפלה, כשהמים גואים מחריבים שוב, והיו אומרים להם אתם לא שווים, אתם אפסים. וזו העבודה הכי קשה, שיהיה מי שיהיה, כשהוא בונה דבר, הוא יוצר דבר, הוא משקיע, ואחרי זה הכל נאבד, אז הוא מרגיש את עצמו אין עונים, לא שווה כלום, אין בו שום תועלת. וזה מה שהם עשו לנו, הם מררו את חייהם. לכן אומר הגאון מבינה, מנגנים וימררו את חייהם, עזלה גריש. האשכנזים אומרים קדמה ועזלה, אבל זה אותה נגינה פחות או יותר. פירושו של דבר, קושי השעבוד ישלים המניין. כיוון שנגזר עליהם להיות שם 400 שנה, והם לא היו אלא 210, אז איך זה? פשוט הקדוש ברוך הוא דילג על הקץ 190 שנה פחות, בגלל שב-210 שנים הם עשו עבודה של 400 שנה. אז חזקו ואמצו, אלה ימים שבהם אנחנו מלקטים את ניצוצי הקדושה שלנו, ואנחנו עובדים כדי לזרז את הגאולה ולהשלים את תיקון נפשנו, רוחנו ונשמתנו בימים אלה, על ידי תורה, על ידי מצוות, על ידי שאדם ייזהר ממחלוקות ומשנאת חינם ומלשון הרע ומרכילויות, ויעסוק יותר בתורה ויותר בדברים חיוביים, בזה הכל יבוא על מקומו בשלום. שאנחנו יהיה מתוקנים, ממילא העולם יהיה מתוקן ומשיח יבוא בקרוב. אמן ואמן. חזק וברוך לרב על דברי הפתיחה, ואנחנו בסימנה טובה, כמו שהרב אמר, נפתח עם המאזין הראשון. נמצא איתנו אסי מחשמונאים, שלום לך אסי. שלום וברכה, שבת שלום, כבוד הרב. אתה אברהם, אביגדור, אבניו, מה זה אבי? הלו? אסי, אסי, הרב שואל מה זה אסי, אסף? אסף, אסף, הרב, אסף. אסף, או, ברוך הבא, אסף. שתהיה בריא, תורות הרבה, רפואה שלמה. רציתי לשאול כבוד הרב, במזג האוויר הזה הסוער, במקרה שיש הפסקת חשמל ערב שבת, ישנה תאורת חירום שהיא ידנית, האם מותר ברגע שיש חושך בבית, על מנת לא לפספס שתי ארוחות, כאילו שלושה סעודות, זאת אומרת סעודת ערב, האם מותר לקחת את המנורה ולהשתמש בה, לקחת אותה ביד ולהכין את ארוחת שבת? אז להניח אותה מראש במקום מזדמן, שאפשר יהיה שהיא תפעל, להניח אותה באזור שכולם נמצאים מראש, והיה, אם זה לא שם, אפשר יהיה לטלטל אותה, אבל תהיה שאלה, יש הבדל גדול אם זה עובד על בטריות, כלומר סוללות, שזה דרבנן, לבין אם זה מחובר ישירות לרשת החשמל, שזה יכול להיות צד של דאורייטה, של המערה וכיבוי, או של טלטול דבר שהוא מובהר. אז לכתחילה לא לעשות כן, אבל אם יש ילדים קטנים, או שיש חשש במקום שיש שם גורמים עוינים, או כל מיני דברים של חשש, סכנה או תקלה,
יהיה מותר, אבל כדאי לטלטל כלאחר יד בדרך שינוי ולא כדרך שמטלטל בחול. תודה. כן, תודה. תודה לך, אסף מחשמונאים, ואנחנו עם המאזין הבא, רשות הרב, שלמה מבאר שבע. שלום לך. שבת קודש לכבוד הרב, לצוות באולפן. שלום לך. לא שמעתי. תודה, שלמה, בכל רם, בבקשה. שבת קודש לכולם, כבוד הרב, לצוות קודש באולפן. קודש ומבורך. כי השאלה שלי, כבוד הרב, כאשר אני עולה לברך ברכת הגומל, מתכוון להוציא לידי אחרים לידי חובה, והם מתכוונים לצאת לידי חובה. האם כשאני מברך את הברכה, שאני מגיע לגמלני, אני רוצה, אני משאיר את זה ביחיד, או שומר שגמלנו? אני משאיר דע ידידי ואהובי, שאסור לנו לשנות נוסח הברכות. בכל המשנה נוסח שתקנו חכמים בברכות, ידו על התחתונה. זו הלכה מפורשת, יש אומרים שלא יוצא ידי חובה. שלא אמר את הברכה כתקנה. אתה תאמר שגמלני, אתה מתכוון על עצמך ומכוון להוציא גם אותם ידי חובה. והם כל אחד ואחד מכוון גמלני כל טוב. אז זה בסדר גמור. הכל עולה לאותו צינור, לאותו מקום, לאותה הודעה. ולכן צריך לדעת כלל שלעולם לא לשנות נוסח ברכה. ברוך תהיה חוץ מאיפה שהחכמים תקנו לנו, כמו בעל המחיה, או על מחייתה ועל כלכלתה, שהיום כמעט זה לא שייך, מחייתה וכלכלתה, כי רוב ככל, אם לא למעלה 90% מהדגנים מיובאים מחוץ לארץ. אז זה על המחיה ועל הכלכלה. אבל על גפנה ופרי גפנה, זה כן. תסתכל על הבקבוק, אם זה ייצור של יקבים ישראלים שבתוך תחומי ארץ ישראל, לא ירוק ולא כתום ולא אדום, אין אצלנו קווים. אנחנו עם ישראל בארץ ישראל. ארץ ישראל כולה, לאורכה ולרוחבה. אז אומרים, ועל פרי גפנה. אבל אם זה לפעמים קורה, וזה מצוי בשווקים, גם תירוש, גם ינות, יבשים, מתוקים, מיובאים מחוץ לארץ, לא ידעתי למה, אבל עם הכשר והכל, ומביאים אותם מחול, שם לא לברך על פרי גפנה, אלא על פרי הגפן, בברכה האחרונה אני מתכוון. תודה וכל טוב. תודה וישר כוח לכבוד הרב. אנחנו עם מאזין נוסף, הפעם מעיר קודשנו ירושלים. שלום לך, נתנאל. שלום כבוד הרב, שבת שלום. שלום, שבת שלום. הרב, אפשר שני שאלות קצרות? תתחיל עם השאלה הראשונה. שאלה אחת, כי יש אנשים על הקו, בבקשה. אוקיי, לגבי סלסלה של תפוחי אדמה, בצל וכל זה שמסיים מתחת לשולחן במטבח, שאוכלים עליו לפעמים, האם מותר לשים את זה מתחת? אין בעיה כמו מתחת למיטה? תראה, לפי הגמרא, הגמרא שלנו אמרה, ואוכלים ומשקים שתחת המיטה. ויש הרבה מפרשים שגם דיברו במיטה, באיזה מיטה מדובר. אבל לגבי שולחן לא הזכירו. נכון שיש באחרוני האחרונים, אחרוני דורנו או דור לפנינו, שכתבו גם תחת השולחן, ונכון גם שיש מעשה, אם הגאון מבינה במעשה רב, מביא אותו רבנו חיים מוולוז'ין, שהוא אמר שם שפעם אחת הגאון נמנם על השולחן, ומתחת השולחן היה שם איזה סיר עם צנוניות, וציווה הגאון לחתכן דק דק ולשליחן להשפעה כדי שלא יהנו אחרים מהם. שני הגאון דרב חלה היה גאון גדול, והוא היה מחמיר גדול, וגם ידוע שכמה שאדם יותר גדול, הרוח רעה יותר מנסה להתגרות בו, כמו שראינו בגמרא גבי בגדי החכמים, דבלו מניו דחפו מניו אבה. אז זה מכאן אי אפשר להביא ראייה לכלל. הוא כבר כתב על זה גם מרן רבנו עובדיה, אדם השלום, שתחת השולחן מעיקר ההלכה לא מפריע. יש כאלה שמחמירים, יש להם על מה לסמוך, אבל אם קרה, זה לא נאסר. אוקיי, תודה רבה.
תודה. מה רצית? עוד שאלה קטנה, אנחנו נמתינים. עוד שאלה, לגבי הרב אמר שבקידוש אומרים עלי ידינו מביכותיך, ומאור שאמרת על ידיך מכוונים מים. נכון. האם ניתן לכוון את זה גם התפילה בברך עלינו? כן, כך מכוונים בברך עלינו. גם בברך עלינו. אבל הרי כתב. אנחנו שאומרים ברך עלינו, מלא ידינו מביכותיך, ומאושר מטילות ידיך, מים, מים. שיהיה מים ועוד מים, כי הכנרת עדיין לא מלאה. רבותיי, לא להפסיק להתפלל. אנחנו צריכים 3 חודשים רצופים של גשם. חזק. אבל גשם נוח, שלא יפריע. רק בלילות. כל טוב. אכן, כן, גשמי ברכה. תודה לך, נתנאל מירושלים. אנחנו עם יעקב מאקו. שלום לך, יעקב. שלום לך, כבוד הרב, למדת בגמרא. שבת שלום. שבת שלום, למדת בגמרא. אמר רבי יוסף, אמר רבי חנינה, אמן זה יש בו שבועה ויש בו קבלת דברים ויש בו אמנת דברים. אמן מה? אמן, יש בו שבועה ויש בו קבלת דברים ויש בו אמנת דברים. השאלה שלי, אם בן אדם מברך אותי שאני אהיה בריא או רפואה שלמה, כל מיני ברכות הוא מברך אותי. האם אני עונה אחריו אמן או לא עונה אחריו אמן? ודאי עונה אחריו אמן. כן? זה לא משנה שבועה כמו שהגמרא אומרת? לא, שבועה שם הגמרא, מחילה, הגמרא מה שדיברה שבועה, גם השבוע מישהו כתב לי זאת, אז זה לא בעניין זה, שם מדובר שדיברו בענייני שבועה, או שאמר לו, נכון שאתה חייב לי כסף, והוא ענה אמן, כאילו הוא נשפע. אבל לא מדובר שהוא ברך אותו, או יחל לו איזה איחול. מותר להגיד אמן. אין שום בעיה להגיד אמן, ועד רבה, כדאי להגיד אמן כשמברכים, כדי שהברכה תחול ותתקיים. כל טוב. שלום ושבת שלום, ואנחנו עם עמוס מחדרה, שלום למאזין. ערב שבת שלום כבוד הרב. שבת שלום ומבורך. ברשות הרב, ידוע שבימי תענית, אם המנחה מתקיימת, רק אם המנחה מתקיימת לפנות ערב, אז הכהנים יכולים לסתור כפיים, כי אז בטוח שהם לא נגעו ביין. השאלה היא כזאת, ברשות הרב, האם לגבי כהן, לנו בבית הכנסת אין לנו כהן, וביקשתי מכהן אחר, שהוא מתפלל בבית הכנסת אחרת, שיבוא אלינו אחרי שהוא מסיים את התפילה שלו, ואחרי הקידוש שהוא עושה בבית שלו, שיבוא אלינו אם יוכל בזמן מוסף לבוא לשאת כפיים. הוא אמר לי, לא, אבל ברגע שאני אכלתי, אני כבר לא יכול לשאת את כפיי. אבל אמרתי לו, והוא אמר לי שהוא לא נוגע ביין, הוא רק שותה מיץ ענבים. אז אמרתי לו, אני אברר לך, אם אולי אתה כן יכול. הוא הרחיק לכת, הוא גזר גזרה שהחכמים לא גזרו. כל הגזרה שהחכמים גזרו, אני הבנתי מה הוא רוצה להגיד. הוא רוצה להגיד שכיוון שיש סעודה, וכמו שבצהריים הוא דימה דבר לדבר, כמו שבצהריים אנחנו לא עושים נשיאות כפיים, ולמה? כיוון שזה זמן הסעודה בדרך העולם. זאת אומרת, תראה, זה משהו בתוך משהו, בדרך העולם לשתות יין היום לא כל כך, אבל נגיד שכן, כיוון שהגזרה היא גזרה, אז יש צד לומר כן, אבל כל מה שגזרו חכמים גזרו רק בצהריים בשעת מנחה, אבל בתפילת מוסף לא גזרו. ועליכם הציבור שאתם עדיין מתפללים מוסף, וזה לפני חצות היום, בטח שהגזרה לא שייכת. כי אם היה אצלכם כהן, היה כן נושא את כפיו. זה שהוא אכל וטעם, ולא אכפת לי מה שהוא אכל, אבל הוא לא שתה יין, אז מותר לו, כיוון שזה לא השעה, זה לא הזמן, ולא על זה גזרו חכמים. ולכן היה צריך כן לבוא וכן לברך את ישראל, מה גם שיש פוסקים שכותבים שאף על פי שהוא כבר קיים היום מצוות ברכת כהנים, לברך פעם נוספת קהל, יש בזה מצווה, ויש בזה מצווה דאורייתא. אז אם כן, חבל שלא עשה כן, אבל אל תדאג, התברכתם דרך בתי כנסת אחרים, גם אלה שהתפללו בהודו ובפרס ובעוד מדינות במזרח, וכן שאר הערים שהתפללו בארץ ישראל וכיוונו על כל ישראל, כי כהן כשמברך צריך לכוון על כל ישראל וגם על העם שבשדות, כמו שאמרה הגמרא. תודה. תודה רבה כבוד הרב. תודה, שבת שלום לך. ואנחנו עם מאזין מבאר שבע, עדיאל. שלום לך, עדיאל. שלום כבוד הרב.
שלום, שלום. שלום רב, רציתי לשאול מה שכתוב בגמרא, שרב אשה, כי אבא מסיים מסך תאה בדיומה תאה לרבנן, מה זה חיוב, מצווה, טוב, מה... זה היום שעשו כמה ביחד. וקודם כל ראינו שלא בשולחן ערוך ולא ברמב״ם, ולא בגדולי הפוסקים לא כתבו את זה שזה חיוב. הביאו את זה, עריף הביא את זה, ועוד כמה רביה ועוד, הביאו את אותו עניין, אבל לא בתור הלכה, בתור מנהג נכון. זאת אומרת, יש לנו כלל, מנהג שחכמים לא אמרו לנו לעשות אותו, אנחנו לא נעשה אותו. אבל כאן, כיוון שזה נזכר בגמרא, וכיוון שהפוסקים כן הביאו את זה, על פי שלא נזכר בשולחן ערוך, לכן להלכה יש מצווה ויש סמך, זאת אומרת, העושה כן אינו נקרא הדיוט, בגדר שכל הפטור מן הדבר ועושה הוא נקרא הדיוט. כאן זה לא בדיוק פטור, אבל יש מנהג כזה, ויש מצווה כזאת, ויש מעלה שכשאדם מסיים מסכת, לעשות סעודה, יומת תבל דרבנן, ולאו דווקא סעודה בלחם. אפשר גם כן במיני מתיקה, אפשר במיני מזונות וכדומה. אז לכן, ודאי שיש בזה מצווה גדולה, אבל חיוב לא נוכל להגיד, כי יש דרגות שונות במצוות, יש מצוות שהן בני החיובה, ויש מצוות שהן מנהג, כן המצוות. תודה רבה. הרי גם בקיום מצוות עשה מהתורה, אין חיוב לעשות סעודה. בברית מילה יש שכתבו שכן עניין, בפרט חכמי הרמז והקבלה, עשו עד כדי כך שפלוני שמו סמך מם א' למד, ראשי תיבות סעודת מילה אין לעשות. אבל בשאר המצוות לא ראינו שיש חובה. גם בפדיון הבן כתבו הפוסקים, זה מנהג, זה לא חובה. אז כל שכן, גם אם אדם עשה מעקה, אז הוא חייב לעשות סעודה? לא. אם הוא עשה, יש לו מצווה, או כל מצווה שבאה ליד האדם, שעשה אותה, והוא רוצה לקיים סעודה קטנה, או איזה הודעה לשם יתברך. בנו פעם ראשונה מניח תפילין עוד לפני יום הבר מצווה. נהגו בירושלים, כך מובא בספרים, כך מביא נער מצרים, כך מביא כתר שם טוב, לעשות אותו היום סעודה קטנה לקרובים, למכרים בעשרה, אז זה לא חיוב, זה משום הידור מצווה וחיבוב מצווה ששמחים במצווה. זה כמו אותו אדם שהגיע לגיל 60, כמו אדם שעבר גיל 70, ניצל מקרת, וכמו מי שמסיים מסכת, אותו דבר. כל זה כולהו בחדה מחתה לחתינו. שר כוח. תודה, חזק וברוך גם לרב. ואנחנו עם מאזין מרמת גן, שלום לך. שלום עליכם, אם אפשר לשאול את הרב הענק לגבי שתיים מקרא אחד תרגום ולגבי שיר השירים שאנחנו עושים מחנות לשבת, לקראת שבת קודש. האם אפשר לגבי שתיים מקרא אחד תרגום, באם לא מספיקים לסיים בליל שבת ומשלימים בשבת אחר הצהריים ולעיתים גם לאחר מכן, האם חלילה לא חלים עליו הברכות הענקיות שנאמרו על מי שקורא את השתיים מקרא אחד תרגום? ולגבי שיר השירים, האם מותר לסיים בפסוק האחרון כמו שכתוב מלכתחילה על ידי רוח הקודש ולא לחזור על פסוק נוסף המסיים בטוב? לא, אז קודם כל צריך לחזור. ראינו את זה בכמה מספרי ה-24 ספרים של התנ"ך. יש לנו את זה בירמיהו, יש לנו בישעיה, יש לנו את זה גם בדברי הימים. וארוחתו, ארוחת תמיד ניתנה לו מאת המלך כל ימי חייו, בלי הפסוק ושינה את בגדי כאילו, כיוון שזה מקור, עיין במבשרת ציון, יש תשובה בהלכה שם, גם הרמב״ם במשנה ראינו שחזר על המשנה שלפני, כדי לא לסיים בדבר לא טוב, כי זו הלכה. אז עכשיו לעצם השאלה שלך, אלה שניים מקרא. שניים מקרא בגמרא מובא, לעולם ישלים אדם פרשיותיו עם הציבור. מה זה עם הציבור? אז אמרו זה יום שבת לפני הצהריים. זה זמן שקוראים בציבור, מחר בבוקר ועזרת השם, נקרא פרשת שמות. וזה מתחיל מנצח המה ועד חצות היום, שאנשים, רוב בתי הכנסת המסודרים, המיושבים בדעתם, מסיימים את קריאת התורה לפני חצות היום. למה? כי ברגע שעבר חצות היום, אתה נכנס כבר לבעיה. כי לפי התוספות, אחרי חצות היום מחר אנחנו נקרא בעירה,
אז זה לא פרשיות אב עם הציבור. כי לפי התוספות, אתה יכול לקרוא כבר, להתחיל לקרוא פרשת ועירה, אחרי שהתפללת מנחה גדולה. כיוון שזה כן עם הציבור. כי הציבור התחיל להגיד ועירה. אז נכון שאני בשבת פרשת שמות, אבל זה פרשת ועירה. אז לכן לא יעשה כן. נוסף לזה, תזכור מה שהראש כתב, והביא אותו מרן הבית יוסף, וגם הרב הטור בנו, בעל הטורים, כותב שאמר להם, רבי אמר לבניו, בשבת אל תאכלו לחם עד שתשלימו פרשיותיכם עם הציבור. לכן המדקדקים נזהרים לא לאכול שחרית מחר בבוקר בכלל, עד שלא משלימים שניים מקרא ואחד תרגום. לכן יש תביעה על האדם, או חוץ מכם, שיהיה רק סניגוריה על כל עם ישראל. אבל יש שאלה, למה? הנה ליל שבת הגיע, ליל שבת ארוך, לא הספקת ביום שישי, יום שישי קצר, נתקעת, היית עסוק, תרוד, נרדמת, אכלת, אבל הנה הגיע ליל שבת, למה אתה לא קורא שניים מקרא ואחד תרגום? יש לך את כל הלילה לפניך, תקום מחר בבוקר שעה לפני התפילה ותתחיל שניים מקרא ואחד תרגום. מה קרה? תחשוב שמישהו הביא לך $1,000 בחלון ואתה רוצה לשמור עליהם שלא ייקחו את זה הציפורים. אז הנה, תקום ותקרא שניים מקרא ואחד תרגום, זוכה שמאריכים לו ימיו ושנותיו. איזה זכויות זוכה, איזה עניינים. ולפי דברי רבי שמעון בר יוחאי, הוא מתקן בעיקר כעת בימי השובבים את החטאים שלו, הוא מברר את הניצוצות שלו, תרגום גמטריית תרדמה, הוא יוצא מהתרדמה שהנשמה שלו שרויה בה, והוא מתעורר, והוא זוכה להחכים בתורה, והרבה הרבה ברכות יש. אז אם כן, אדם יהיה גיבור כערי ורץ קצבי, ולא ייתן שינה לעיניו בלילה עד שלא יסיים שניים מקרא ואחד תרגום. תודה רבה. תודה רבה, חזק וברוך. הנה, הרב, ואלה שמות, כמו שהרב אמר, חייב אדם לקרוא הפרשה. אנחנו ברשות הרב, עכשיו נשמע מאזין מבית שמש, שלום לך, עובדיה. שלום הרב, שומע? שומע כל הגה. ברוך השם, שלום הרב, תרגיש טוב, בשורות טובות. אמן, אמן, אמן. שאלה לי לרב, לגבי היחס בין הפשט לבין הקבלה מבחינת פסיקת הלכה, הרבה פעמים אנחנו הולכים לפי המרן השולחן ערוך ואומרים ש... הוא מראה דעת רע וכו', אבל פתאום בתפילה ובברכות ובנושאים מסוימים, פתאום האריזל וגורה, ואנחנו רואים שהם מתחזקים מבחינת זה שיש מחלוקת בין הפשט לקבלה, אנחנו פתאום פוסקים לפי הקבלה, מבחינת הנחת תפילין בישיבה, או להכניס את הציציות, או דברים כאלה. השאלה אם זה רק תפילה וברכות, שעד האריזל... קודם כל, זה לא מחלוקת לשבת בתפילין. הרמ"א כתב את זה להלכה. לא, זה לא עד כדי כך. אל תעשה את זה. רק הבנתי, לא, אני הבנתי מהשולחן ערוך שזה בעמידה, כמו מצוות הסדר הביתה. ליישב את הדעות. אז בוא, הבנתי את השאלה שלך. בוא נגיד את זה בקיצור, כיוון שיש המון פרטים בנושא. קודם כל, כל מה שאסור, זה אסור להורות לרבים. אבל אדם, בביתו ובחומותיו, רוצה לנהוג כשיטת הקבלה, רשאי. שנית, כל מה שאסור זה למשל בברכות שיש חשש ברכה לבטלה. שלא יעבור על לא תישא את השם אלוקיך לשווא. אבל כאשר אין את הבעיה של ברכות, מותר ויכול להשתמש לפי שיטת הקבלה. עוד שלוש, ידוע שאנחנו נוהגים, מזה אנחנו כל יהודי הספרדים ועדות המזרח, בנוסח תפילה ומנהגי התפילה לפי הקבלה. כי הרי כל סידור התפילה שלנו, של כולנו, הפשטנים, המקובלים, הלא מקובלים, המכבדים, מי שתרצה, מתחיל תפילת שחרית, אלוקינו ואלוקי אבותינו, זוכרים וזכרון טוב מלפניך, הוא מסיים, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. אז הנה אתה רואה את כל הסדר הזה, זה אך ורק על פי הקבלה, ולא על פי הפשט. על פי הפשט זה סדר אחר. אז אם כן, וכן, קבלת שבת, וכל מה שתמצא. איך? זה מותר. שלישי, רביעית, אפשר אדם בתוך בית הכנסת, אין בזה לא תתגודדו. הוא מתפלל עם אשכנזים, שמתפללים נוסח אשכנז. עם תימנים, שמתפללים שמי, בלדי.
והם הנוסח שלהם כמו הרמב״ם, ואתה רוצה להתפלל בינך לבין עצמך כפי הנוסח שלך, שזה לפי הקבלה, מותר לך. רק בפומבי להיות חזן שם ולשנות את מנהג המקום, זה לא. אז הנה הבאתי לך כמה דוגמאות, וזה לא הכל, שכן אפשר להתנהג גם לפי הקבלה ולא ליצור מחלוקות ולא מהומות. תזכו למצוות, כל טוב. ואנחנו פה ממשיכים בכאן מורשת, שאלות ותשובות עם הגאון הרב בן ציון מוצפי שליטה. אבל לפחות יאמרו את שם המחבר, רבנו שלמה בן גבירול. חזק, נכון, כבוד הרב. הוא שר שיר לכבוד הקדוש ברוך הוא, הוא נקרא דודי, וישראל נקראים יפפיה. אכן, חזק ובור לרב. כן. כן, כן, אנחנו באמת מקבלים את ההערה, וצריך להזכיר את המחבר. חבל שהוא לא קרא את זה עם נקודות כמו שצריך. סליחה שאני עושה ביקורת. אנחנו, כן. אז אנחנו נמשיך ברשות הרב עם הטלפון 072-333-2925, עם המאזין מירושלים. שלום לך, יוסי. שלום וברכה. שלום, שבת שלום. שלום כבוד הרב ורפואה שלמה. אמן. אנחנו מניחים תפילין רבנו תם אחרי התפילה ולומדים, אבל יש כל מיני דעות לגבי מה צריך להגיד אם כשהתפילין של רבנו תם עלינו. האם להגיד קדש לי כל בכור והיה כביחה ארבע ואת כל הקריאת שמע, או רק חלק? יש כאלה שאומרים לא צריך להגיד. כן, כן. תראה, הכל תלוי במנהג, ואין שום חיוב. לכתחילה נוהגים לומר שתי פרשות ראשונות של שמע ישראל, כיוון שמשניהם נזכר מצוות הנחת תפילין. יש מחמירים ומהדרים לקרוא גם קדש והיה כביעך, שבסך הכל אלה ארבעת הפרשיות המוזכרות והנכתבות בתוך התפילין, שהם שמע והיה עם שמוע, והיה קדש והיה כביעך. אז אם כן, איך שיהיה, די לומר שמה והיה עם שמוע, כיוון שעיקרו קבלת עול מלכות שמיים. השני לא זה מנהג טוב, ועל מנהג טוב לא מתווכחים ולא עושים מחלוקת. מנהג לא טוב לומר גם קדש והיה כביעך. נכון, נוסף לכל אלה, מי שרוצה יקיים דברי רבנו הארי. רבנו הארי כתב בכמה מקומות בספריו שיש עניין גדול שאדם ביותו מניח תפילין של רבנו תם יעסוק בתורה לפי כוחו, אם זה 5 דקות, אם זה 15 דקות, אם זה 30 דקות, כמה זמן שהוא יכול, וזה מועיל מאוד מאוד להשכיל ולהבין בתורה הקדושה, שיפתח ליבו בה ויהיה לו חשק ללמוד תורה. ומאיפה השורש של הדבר? כיוון שידוע שסדר הפרשיות לפי ראשי זה יות כבב כהוויה כסדרה, שזה ראשי תיבות ישמחו השמיים ותגל הארץ, ולכן תפילין מביאים שמחה, כמו שאמר בגמרא דאבה בדיח טובה, אמר לי תפילין כמה נחנה. ואילו תפילין של רבנו תם, הסדר הוא יות כבב, אז הסדר הוא יתהלל המתהלל, ראשי תיבות יתהלל המתהלל, השכל וידוע. אז השכל וידוע הוא זוכה על ידי הנחת תפילין של רבנו תם. אז לכן ידע, יקבל דעת, יקבל השכלה, יקבל שכל בהבנת התורה ובחשק התורה ובעומק התורה על ידי תפילין של רבנו תם. לכן יש עניין גדול, אין תפילין של רבנו תם, ללמוד חוק לישראל, יש הרבה עושים את זה. ואשריהם ישראל, לא אלמן ישראל. אז זה דבר טוב. אבל להתווכח ולהגיד, זה חייב וזה אסור, גם אם אמר קדושה של הוא בא לציון, בסדר. אבל לפחות פרשת שמע יאמר, ובטח גם אם יכול את והיה עם שמוע. והיתר זה מנהג ותוספת ברכה בלבד. עוד ועוד, לא בלבד, אלא עוד ועוד. תודה, תודה. תודה ושבת שלום. אנחנו עם מאזינה מבני, שלום לך גברת שרה. שלום כבוד הרב.
שלום, שבת שלום. שבת שלום. כבוד הרב, רציתי לשאול, האם זה נכון, הסברה, שאדם שנפטר בחודש טבת, הוא לא רואה פני גיהנום? יש בספרים, אין לנו את המדרש הזה, אבל יש ספרים שכתבו שהנפטר בחודש טבת מובטח לו שנכנס לעולם הבא, שנאמר, ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תקבר בשיבה טובה, ראשי תיבות תקבר בשיבה טובה, טבת. זה לא הולך לפי סדר, אבל תף, בית ותת. תקבר בשיבה טובה, טבת, אותיות טבת. אז הביאו משם רמז. רמזים, ברוך השם, יש הרבה. אבל הכי טוב להיזהר לעשות סעודה רביעית, להיזהר בשלוש סעודות של שבת, ולהיזהר בשמירת שבת, שזה עיקר העיקרים, וגם בלימוד תורה. וכך אדם זוכה להיות בעולם הבא, והוא לא יראה פני גיהנם בעזרת השם. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, כבוד הרב. יש שאלה מהפורום לגבי ברכות השחר לאדם שקם לתיקון חצות, הולך לישון, ואחר כך הוא קם שוב, האם הוא צריך להגיד את ברכות השחר? שאלה מהפורום. אדם שקם בחצות לילה לומר תיקון חצות, צריך ליטול ידיים עם ברכה, וחייב לומר ברכת התורה. את שלושת הברכות שיש שם בברכות התורה, יאמר אותם. ברכות השחר לא חייב. לפי הקבלה כן, והקבלה מרבנו הרשש כתב כן, הוא מדבר על אחד שיושב ולומד תורה עד הבוקר. ואם הוא עייף קצת, אז הוא הולך לנמנם איזה חצי שעה, שעה, כמה שהוא צריך. אבל כתב כבר הדברי שלום, והבאנו זאת לא רק בשם הדברי שלום, בשם עוד פוסקים, גם חכמי הקבלה, הבאנו זאת בסייעתא דשמיא בספר אורחות ציון, שלא יעשה כן. לא יברך ברכות השחר, אלא רק נטילת ידיים וברכת ברכת התורה. זה כן. אבל לברך ברכות השחר לא, מכיוון שכמה פעמים קרה, עם חכמי ישראל אפילו, הם מעצמם מעידים על עצמם, שהם כן ברכו ברכות השחר, כי חששו לדברי הרשש. וקראו את תיקון חצות ולמדו תורה איזה שעה וחזרו לישון, ושוב כמנהגו בבוקר הוא נטל ידיים בלי ברכה, כי הוא ידע שהוא נטל ידיים, ואחרי זה בבואו לברך ברכות התורה מחדש, כי ברכות התורה הוא כן חייב, כי הוא כן ישן בלילה, אז הוא מברך פעמיים. עכשיו בא לברך ובטעות נתקלה לשונו והוא אמר את ברכות השער, אפילו ברכה אחת, והיא לבטלה, וזה איסור דאורייתא, לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא, כיוון שכן נמנעו יותר מלברך ברכות השער בחצות, כשיודעים שהולכים לישון. כשיודעים שלא הולכים לישון, לדוגמה, בליל השענה רבה, או ליל חג השבועות, שאדם נשאר ערך כל הלילה, אז הוא יכול לברך אחרי החצות. וכן בלילה, שהוא יודע שהלילה הוא לא ישן, יש לו איזה לימוד או איזה סדר וכדומה, וגם אם ברך, יעשה לעצמו סימן, אם בסידור, אם באיזה דרך שלא תהיה, שהוא כן ברך ברכות השחר, שלא יברך אותם מחדש, כי אסור לברך אותם יותר מפעם אחת ליממה, פעם אחת ל-24 שעות. אז לכן, לכתחילה, לא יברך. וכך אנחנו עושים. אנחנו לא מברכים, כיוון שהמוח לצערנו מאוד מפוזר, והאדם טרוד מאוד, והחיים היום לא כל כך פשוטים כמו פעם, ולא רגועים כמו פעם. אז כשאדם קם בבוקר, הוא יודע, הרגל לשונה הוא הולך, הוא יכול לבוא לידי איסור דאורייתא, אז לא כדאי כל הדבר הזה. לכן, מי שיודע שהולך לישון, לא יברך ברכות השחר, אבל כן יברך נטילת ידיים ויברך ברכות התורה. תודה רבה. תודה וחזק וברוך לשואל מהפורום. אנחנו עם אורן מערד. שלום לך אורן. שלום וברכה ושבת שלום לרב. שלום, שבת שלום. רציתי לשאול שאלה הלכתית. אם אני עושה קידוש בבית הכנסת ואני חוזר לבית, אני צריך לקדש שהוא בבית?
כן? כי אתה מברך הגפן. משתמע קידוש של לינה, יש מסע ומתן בפוסקים, ולהלכה באמת מי שהלך למשל לקדש להוריו או לאמו, וקידש להם בלילה, יכול לחזור הביתה ולקדש מחדש לבני ביתו, אף על פי שלכאורה הוא יצא את חובת קידוש. וזה מסע ומתן גדול, תעיין במגן אברהם, תורי זהב, בארץ טב, וגם המשנה ברורה ועוד. דנים בזה לאורך ולרוחב, ומי שמברך ועושה קידוש פעמיים יכול. וכן אנחנו רואים שבבתי רפואה יש מקדש שעובר ממחלקה למחלקה, או לפעמים מחדר לחדר, ובכל חדר וחדר הוא מקדש להם מחדש. למה? כי כדי להוציא אחרים ידי חובה מותר לקדש מחדש, אף על פי שהוא כבר קידש לעצמו. אבל לגבי קידוש של בוקר אין מחלוקת בכלל, אין כאן מקום לוויכוח, כיוון שאתה קידשת בבית אחד ושם אמרת ברכת הגפן ושתית הגפן, ועכשיו אתה בא לביתך ואתה מקדש לבני ביתך ואתה כן טועם מן היין. מה, אסור לי לברך הגפן בשבת כמה פעמים, פעם בבית זה פעם בבית אחר? וכי אדם שיש לו 15 דירות והוא עובר כל שבת, יש לו עניין לבקר בכל אחד מ-15 הדירות הללו, והוא מקדש, והוא רוצה לברך שם הגפן לחיים, יכול, כי זה בית אחר, זה רשות אחרת, מותר לברך, ולכן בבוקר אין שום בעיה. תודה. תודה וישר כוח לרב. אנחנו עם מאזין מתל אביב, שלום לך דוד. שלום כבוד הרב. שלום וברכה. שאלתי בנושא שכבר דשו בו הרבה, אבל בכל זאת רב בו הבלבול, והוא הנושא של שימוש באותו טוסטר אובן גם לבשר וגם לחלב. יש אנשים שהם שורים תורה מצוות, והם משתמשים באותו טוסטר אובן עם שינויים כאלה ואחרים, ואותו דבר, אותה שאלה לגבי תנור אפייה. כן. אז רציתי לדעת סוף סוף, מה המותר ומה אסור, האם חייבים לשמור שני טוסטרים אובנים, אחד לבשר ואחד לחלב? אני אגיד לך, יש הלכה ויש מסגרת ההלכה, שמירת ההלכה. כלומר, אנחנו עושים מקדמי ביטחון. להיות ואדם הוא אדם, והוא בשר ודם, ועלול לטעות, ולפעמים קורה, וזה יכול לקרוא, זה מצוי. בפרט בדורנו, כמו שאמרתי, יש הרבה בלבול של הדעת ושכחה וכל מיני תקלות יכולות לקרות. אתה יודע שאין יום שלא מגיעים אליי שאלות של הלכות בשר וחלב מבתים הכי טובים, כי מחליפים כלים או מטפטפים או כל מיני קורים טעויות. מכיוון שהטוסט או התנור לא תמיד נקיים, ולפעמים אנחנו חושבים שהם כן נקיים, או שהוא שיטת הסמוך, זה השיטה הישראלית ידועה, אנחנו ייצאנו אותה לכל העולם כולו. סמוך, עיין ערך גשר המכבייה וכדומה. אז הוא מנקה את התנור, הוא אמר ניקו את התנור, והוא שם בתנור אחרי שהוא עשה שם, בישלו שם בשרים בלי סוף, וכן ירבו ושיהיה לבריאות. הוא בא ושם שם בתבנית חד פעמית חלבי, והתברר אחר כך שהתנור היה מלא וגדוש בשומנים של בשר ולא ניקו אותו. אז כאן הוא נכנס לבית הספק. אני לא נכנס כעת לעצם ההלכה אם צריך שזה תבנית נפרדת או לא, זהה, אם זה זהה או זה לא זהה, אם זה רק עדים, אם זה רק ריח באלמה. יש בעיה בפרט בטוסט, כאשר שבטוסט מניחים ממש את הלחם עם השומן של הבשר ועם השומן של הגבינה בטוסט עצמו, והטוסט בולע, ולפעמים יש עליו בעין, שומן בעין, וכאן אין מי שמתיר. לכן אמרו להינזר מכל זה ולייחד טוסט מיוחד לזה וטוסט מיוחד לזה,
וכן בתנורים, יש הרבה בתים טובים, אני מכיר, אפילו אנשים שהם לא עמידים, ומצבם הכלכלי לא הכי טוב, יש להם תנור חלפי, ויש להם תנור בשרי. קנו איזה טוסט אובן מיוחד, תנור אובן, או כל, אני לא יודע, כל מיני שמות יש להם, כל פעם ממציאים לנו, מוויזאטה או מפרשנדאטה, שמות של מתקנים, והם עושים מתקן קטן מיוחד לחלבי, והתנור הרגיל הוא עם גריל והוא ידוע שהוא בשרי. וכך כל העם הזה ישבו על מקומו בשלום. הלכתית מותר להכשיר לפי תנאי ההלכה, שיעבור 24 שעות, שהוא ינקה אותו היטב היטב גם בחורים ובסדקים, שלא יישאר שם שום שומן, יבעיר אותו על אש גבוהה ביותר לפחות שעה אחת, יכול להשתמש, אבל לא באותה תבנית. כאן כבר אתה נכנס לשאלה, ממה עשויה התבנית? יש תבנית שהיא עשויה טפלון, בטפלון יש מחלוקת גדולה, אם כן, מועיל לו, לא מועיל לו, דעת הרב בוזנר שלו, הרב אלישיב מחלק, הרב עובדיה מתיר, ועוד, יש לנו בזה לא די כאב ראש בנושא הזה. אבל בתבנית חד פעמית, יכול להיות שזה יותר קל. מים הרשת, צריך ללבן אותה, צריך לנקות אותה, או לייחד רשת אחרת לחלבי. אבל להיכנס לכל זה, ולפעמים הזמן קצר, והאדם ממהר, והוא רוצה לעשות במהירות הבזק. הרי היום הכל גרד וזכה, לחץ ואכול. כל דבר, אפילו לטלפון כבר היום לא מחייגים. נסעתי עם מישהו טרמפ לאיזושהי אור תורה, הוא חייג, הוא אמר, משה. אתה אומר, מי זה? אין פה משה. הוא אומר, לא, אני מחייג כעת למשה, הטלפון מחייג לי למשה. אמרתי לו, חבל שאין טלפון למשיח, חבל שאין טלפון לאליהו הנביא. אז היום הכל בקלות, מחפשים קלות, ויכול לבוא לידי תקלה, לכן לא כדאי, זה לא מומלץ. מותר, אבל לא מומלץ. תודה. תודה רבה, חזק וברוך לרב, ותודה לשואל מתל אביב. אנחנו עם מאזין משילו, שבשומרון, שלום לך, דוב. שבת שלום כבוד הרב וחזק וברוך על תורה מהירה. שלום וברך. שאלה בהלכות ברכות. בבוקר שאני אוכל לאסכולית או פמלית, אני כמובן מבורך בעוד פרויקט לפני שאני אוכל, אבל כשאני גומר הרבה פעמים יש עדיין מיץ בתוך הפרי. כשאני שוחט יוצא הרבה מיץ, ואני לא יודע אם כבר יצאתי ידי חובה במחה הראשונה בעוד פרי העץ כשהמיץ היה בתוך הפרי, או שצריך עכשיו לברך מחדש שהכל. ואם צריך לברך שהכל, אז באיזה כמות? באיזה כמות? אתה פתרת גם את המיץ שבתוך הפרי. לו יצויר גם שאתה אוכל רק כמה חתיכות מהפרי, ואת שאר יתר החתיכות אתה סוחט אותם או מסנן אותם, כובש אותם. כובש הכוונה ביד, בכוח, ומוציא מהם את המיץ ושותה, אתה לא מברך על השתייה הזאת. כיוון שזה נפטר, פתרת אותה בברכת בורא פרי העץ. יש שאלה מה קורה במצב הפוך, יש שאלה אם קודם ברך שהכל על המיץ ואחר כך רוצה לאכול את הפרי, שם יש פוסקים הרבה שאומרים שכן יברך על הפרי בורא פרי העץ. אבל במצב הזה שהזכרת, בוודאי שפתרת גם את זה, ואפשר לעשות כן לכתחילה, והטוב ביותר תכוון מראש שאתה מברך בורא פרי העץ, יפתור גם את המיץ היוצא מן הפרי. תודה רבה. תודה, תודה, ושבת שלום למאזין משילו. וכבוד הרב, אנחנו הגענו לסיום תוכנית מדהימה, עוד פעם כרגלך בקודש, כבוד הרב. כן, בבקשה, יש עוד מאזין? אין כרגע, אבל הרב, אני רוצה קודם כל לברך על הספר יסוד בציון, שהוא עוד ספר בסדרה המפוארה הזו של הרב בעניין ימי השובבים, ולתת האפשרות למאזינים מי שירצה לפנות ליונתן מור ל-054-6722-989. אני חוזר, 054-6722-989.
תודה רבה לך הרב, תודה יישר כוח. תודה רבה לכם, לצוות ולך שחזרת אלינו סוף סוף, והנה עוד שבת מתקרבת, ספר חדש, ספר שמות, גשם, ברכה, סיסו ושמחו עם ישראל, ויעבור לנו השבת בשלום, וכל החולים יתרפאו, והעקרות ייפקדו, וכל הנתקעים ישמחו, וכל עם ישראל יסיס וישמח, ויפיל אויבינו ושונאינו תחת רגלינו. חזקו ואימצו שבת שלום.